אתם תמותו על הקטע הבא. Because it hits and it hurts. על הבומבו, הנגן האורח שלנו, רוני פאקינג עברי! אחרון חביב, מכונת הסקס, הבאס והגרוב, עמנואל סלוני! ואני מקדיש לו את השיר הבא. כשאת בביתה שלי, אל תדברי על ארי, אל תדברי על ארי, כי אני והזה שלי לא אוהבים ארי, כי ארי גורם לנו להתכווץ. אל תדברי על... אתה כמרתי, אתה כמרתי, נהייתי עוין, רוצה לדבר על... לכי תהי, אל תדברי על... לא אור. אבל, מה הסיפור בכלל עם הארץ הזה? תמיד את נזכרת פה, כשאת אצלי, ואני שואל אותך, האם המשחק שלך הוא... כיווני, האם בחדרו של אריק את ליהטת את כן ליהטת את בשמי? אל תדברי אתה כמרתי, אתה כמרתי אריק, אני נהייתי כל כך עייף. את רוצה לדבר על ותהי, אל תדברי על לא עוד. וואט! הארץ הזה, כי תמיד את נזכרת בו שאת אצלי, ואני שואל, האם המשחק הזה שלך הוא דו-כיווני? האם בחדרו של ארי את ליהטת את כן ליהטת את בשמי? אל תדברי אתה כמרתי, אתה כמרתי ארי, נהייתי עייף. את סליחה, רוצה סליחה, לדבר על סליחה, להתהי, אל תדברי על ארי. לא, יש עליו, אם יש עליו אני אמרתי, מדוע את עליי? ואם את כבר עליי, מדוע הוא עלינו? מדוע הוא אולינו? מה עשינו רע? אל תדברי על... אתה כמרתי, אתה כמרתי, ארי, אני נהיה כל כך עייף. את רוצה לדבר על ארי? לכי תהי ארי, אל תדברי על ארי. לא! עכשיו את האמת, את תגידי לי באמת, זה רק אני ואת, תני לי את כל האמת, אל תברחי. אוקיי, אני אעשה אותך, תני לי את כל האמת, תני לי את כל האמת. אריק או אני, תחשבי על זה. מתלבטת? מה זאת אומרת? כל אחד אחרת. אני אומר, תדברי בציונים גברת, תני לי מספרים! ריב! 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 מחווה שיצא מכלל שליטה. פסל אנושי, ואף שריר בגוף הוא לא זז. אל תעני לי אפילו. אל תעני לי אפילו. אל תעני לי אפילו, אני לא באמת רוצה לדעת. תראי, את רק אמרתי, אריק, נהייתי מאוד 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 אריק, אל תדברי על אריק. לא, אבל עכשיו אני קרמו, ועכשיו אני in the wild, wildest twist. I'm gonna shoot this motherfucker, Larry. Yes, I am. Leave for me. I'm gonna be up. I'm gonna be up.
תודה לכם. תודה, תודה, תודה לכם.